טוב, זה לפני. תראו חם באתי נראית. ממש זמן. אתה לפני שאני לוקש אותה קצת. עכשיו אחרי. מוח חדש. עכשיו אני אוציא את הנייר הזה. זה היה על הקבל. אוקיי. עכשיו אני מוציא את הנייר הזה. זהו, אתה עד 3-4 ככה לא להשתמש. ואתה יכול אחר כך אקונומיקה לשטוף את זה. אין בעיה. מומלץ. בעתיד שמתלכלך. לא שטיחון מגומי. זה סתם הורס סתם בעתיות. וזהו. לא כמו חדש? כן. וחזק. מצוין. תודה. טוב, זה...